טוב חברים, מה שלומכם? כאן דוד אריאל מהפריצה לשוק ההון. אנחנו בשיעור נוסף. בשיעור הזה הולכים לדבר על אינדיקטורים. כל אותם כלים שאנחנו בעצם משלבים בתוך הגרפים שלנו, שיכולים לתת לנו כמה שיותר אינדיקציות לכניסה לעסקה. וזה לא משנה אם אתם סוחרים יומיים, וזה לא משנה אם אתם סוחרי סווינג. בסוף אנחנו רוצים כמה שיותר אינדיקציות מהגרף כדי להיכנס לעסקה שאנחנו מאמינים בה. עכשיו, זה יכול לעבוד גם בקריפטו, גם במניות, גם באופציות. כל השוק הזה בסוף מונע על גרפים, אז למה שלא לשלב שם אינדיקטורים שהם הגיוניים? אז אנחנו נדבר על אינדיקטורים ועל עוד כל מיני דברים. קדימה, פתיח, ובואו נתחיל. טוב חבר'ה, יופי שחזרתם, בואו ניכנס למסך ונתחיל בעצם את השיעור הזה. אז דבר ראשון, מה הם בכלל אינדיקטורים? אינדיקטורים הם כלים טכניים שמשמשים לנסח תחזיות והנחות לגבי התנועות העתידיות בשוק ההון. הם מבוססים על נתונים היסטוריים, כלומר הם לוקחים נתונים מהעבר של הגרף, וכמו כן גם נתונים מהנפח המסחר, נפח מסחר הנוכחי, ווליום בעצם, גם כמובן ווליום מסחר של העבר, ובעצם ככה הם נותנים לנו את התחזית העתידית. סבבה? וכמובן הם גם משתמשים בתחושות השוק. אם עכשיו השוק נמצא בסנטימנט של פחד או של ירידות ב-S&P 500 לדוגמה, אז גם את זה האינדיקטורים לוקחים בחשבון. אינדיקטורים נועדו כדי לעזור לנו, לסוחרים, ובעצם לתמוך בהחלטות המסחר שלנו ולנסח תחזיות אודות הכיוונים העתידיים של השוק. ישנם עשרות אינדיקטורים טכניים וכל סוחר יכול לבחור לעצמו את הכלים המתאימים לאסטרטגיית המסחר שלו. שימו לב, אם אתה סוחר שיש לו אסטרטגיה, אני מקווה שיש לך אסטרטגיה. אם אין לך אסטרטגיית מסחר אז אתה לא סוחר, אתה מהמר. אז לפני שאתה זורק את הכסף שלך לשוק, תצור לעצמך איזושהי אסטרטגיה, משהו שעובד לך. אתה בעצם יכול לשלב בתוך האסטרטגיה שלך אינדיקטור מסוים, אינדיקטור 1, 2, אני לרוב יש לי 2 אינדיקטורים על הגרף, לא יותר מזה. כל השאר זה פרייס אקשן והיגיון, אבל יש אנשים שמשתמשים בכל מיני אינדיקטורים שבעצם נותנים להם את הנקודה המדויקת או את האישור המושלם להיכנס לעסקה. אז הבנו בעצם מה זה אינדיקטורים. עכשיו אני רוצה לדבר איתכם על איזשהו סוג של אינדיקטור מומלץ שהרבה מאוד אנשים משתמשים בו, ואגב גם הגופים הגדולים משתמשים באינדיקטור הזה. עכשיו לפני שאנחנו ממשיכים, אני אשמח אם תעצרו שנייה. מה זה ישמח? תשימו לי סאבסקרייב לערוץ. מספיק עם מה לשמוח חבר'ה, אני כאן כדי לתת לכם ערך וכאן כדי לעזור לכם. אז אם אתם לא שמים סאבסקרייב לערוץ אתם פשוט פריירים. מספיק להיות חמוד. יש לי כבר 1300 מנויים. שימו סאב ואתם תתחילו להרוויח מזה יותר. תראו כבר כמה סרטונים, יש פה קורס שלם במסחר. מי שמשלם כסף על קורסים הוא פרייר. יש פה הכל מהכל וברמות הכי גבוהות שיש. סגור? קדימה. בואו נחזור לאינדיקטור. אוקיי, אז יש כל מיני אינדיקטורים שם בחוץ, אינדיקטורים פופולריים יותר, פופולריים פחות, מוכרים יותר, RSI, בולינג'ר, רצועות בולינג'ר, פיבונאצ'י. אגב, פיבונאצ'י זה יותר כלי טכני מאשר אינדיקטור, אבל עדיין אנחנו נחשיב אותו כמעין אינדיקציה לעסקה. אנחנו נדבר בשיעור הזה על ממוצעים נעים, EMA. Exponential Moving Average באנגלית, זה בעצם הקיצור, סליחה. בכל אופן אנחנו נדבר על ממוצעים נעים, ככה זה נקרא בעברית, ואנחנו כמובן גם נראה דוגמאות מהגרפים ואיך אנחנו משלבים אותם בטריידינג ויו שלנו, וכמובן שזה יעזור לנו גם במסחר יומי וגם במסחר סווינג, בעיקר בסווינגים. ממוצעים נעים הם אינדיקטורים הניתנים להתאמה אישית, כך שנוכל להתאים את פרק הזמן שבו הם מחשבים את הממוצע, בהסתמך על שיטות המסחר השונות שלנו. פרקי הזמן הנפוצים ביותר בממוצעים הנעים הם בעצם 20, 50, 100 ו-200. כלומר, אם אני נמצא על גרף יומי ושילבתי את הממוצעים הנעים 20, 50, 100, 200, אז הוא בעצם לוקח, כל ממוצע הוא בפני עצמו, אני מיד אראה לכם גם על הגרף, הוא בעצם לוקח את הסגירות האחרונות. אם זה ממוצע 20, אז זה ה-20 סגירות האחרונות. ואם אני על גרף יומי, אז זה אומר שזה 20 סגירות ימי מסחר אחרונים. אם אני יורד לגרף של רבע שעה, אז הוא לוקח בעצם את ה-20 נרות האחרונים, שכל נר הוא רבע שעה, ובעצם עושה להם ממוצע. כמובן שהממוצעים הם מתאימים את עצמם לפי הגרף שאנחנו נמצאים בו. אז 20, 50, 100 ו-200. ככל שנשתמש בטווח זמן קצר יותר לחישוב הממוצע הענה שלכם, כך הוא יהיה רגיש יותר לשינוי במחיר. כלומר, 20 יהיה הרבה יותר קרוב לנרות היפנים, לעומת ה-200, שהוא יהיה הרבה יותר רחוק, בין אם למעלה, בין אם למטה. כלומר, הוא יהיה יותר רגיש. ה-20, כן? ככל שטווח הזמן שלנו יהיה ארוך יותר, ככה הממוצע יהיה פחות רגיש. כמו שאמרתי, ה-200 הוא הרבה יותר רחוק מאשר ה-20, ובגלל זה הוא יהיה פחות רגיש. כאשר הממוצע הנע
עולה, זה מסמן על כך שהמניה אותה אתם מנתחים נמצאת במגמת עלייה. פתחתי גרף יומי ואני רואה שהממוצעים הנעים במגמה עולה, זה אומר כמובן גם הגרף עצמו, גם הנרות היפנים, גם המגמה של המניה היא בעלייה. וכמובן גם ההפך, אם הממוצע נע יורד, אז זה מעיד שבעצם המניה שלנו נמצאת במגמת ירידה. עשויה להיות במגמת ירידה, זה תלוי כמובן האם היא כבר פרצה, יוצרת שפלים ושיאים יורדים. כמובן שכל זה בהתאם לטווח הזמן של הגרף שלנו. אם אני נמצא על גרף שבועי, יומי, רבע שעתי, בסוף יש פה עניין של תתי מגמות, כי אני יכול להיות עכשיו על גרף יומי, שהוא מעיד לי על מגמה עולה, בטווח הזמן הארוך יותר, אבל אם אני יורד לגרף של 5 דקות, אז בגרף של 5 דקות אני יכול לראות ירידה. אתם מבינים? יש פה עניין של תתי מגמות, אז זה תלוי במסחר שלכם. קדימה, חפרתי על ממוצעים נעים, בואו נעבור לגרף ונראה פרקטית איך זה עובד. אוקיי, אז ברגע זה אני נמצא באתר TradingView, אני נמצא על מניית רובינהוד, הנה רשום פה הוד למטה, שימו לב שהגרפים שלי שיניתי אותם לאחרונה, אני נמצא על גרפים שונים, נר יפני עולה זה נר כחול, נר יפני יורד זה נר לבן, למה? מטעמים פסיכולוגיים וטעמי יופי ועיצוב, לא חשוב. בכל אופן, ברגע זה אנחנו נמצאים על מניית רובינהוד, יש פה סתם איזשהו ניתוח שלי, קו מגמה עולה, איזשהו גאפ שהמחיר עוד לא כיסה, ואני רוצה עכשיו לשלב פה את הממוצעים הנעים. אז איך אנחנו עושים את זה? אנחנו הולכים פה לאינדיקטורים, שימו לב שאצלי זה בעברית, כי הטריידינג שלי בעברית. אם אתם לא יודעים עדיין איך להשתמש בטריידינג ויו, שם לכם פה או פה קישור לסרטון מלא שלי על הדרכה על אתר טריידינג ויו, סרטון מדהים שאחריו אתם תדעו לשלוט בפלטפורמה הזאת, כי בסוף זה שולחן העבודה שלנו, טריידינג ויו. אז קדימה. לוחצים פה על אינדיקטורים ואנחנו רושמים בעצם EMA, שימו לב, פשוט תרשמו EMA באנגלית, את האותיות, ואז הוא יופיע לכם 20, 50, 100, 200, יש שם כל מיני סוגים של EMA, תבחרו בזה 20, 50, 100, 200, אני שימתי אותו בכוכב, ככה שאם אני רוצה להוסיף אותו לגרף, ישר אני לוחץ עליו ומוסיף אותו לגרף. שימו לב, עשיתי X ואפשר לראות פה את הממוצעים הנעים שלנו. בואו נוציא רגע את הסרטוטים, את כל מה שאני אישית מצייר, ובואו נסתכל על זה. לדוגמה, אם אתם, כמובן שאמרנו שהממוצע הקרוב ביותר הוא הרגיש ביותר, אז זה כמובן ה-20, זה ה-50, זה ה-100 וזה ה-200, סבבה? עכשיו, שימו לב, יש אנשים שמשתמשים בזה במסחר סווינג ברמה של ריברסלים. אם אני רואה שהמחיר פרץ את הממוצע נע 50, והוא משמש אותו עכשיו כהתנגדות, כלומר הממוצע יכול לשמש כהתנגדות למחיר, אז שם הם נכנסים לשורט. יש סוחרים שאומרים, טוב, אם המחיר עלה, ואז הוא יתרחק ממש מהממוצע נע 200, ואז הוא נוגע בו, שימו לב פה כמעט נוגע ב-200, שימו לב שזה בצבע כחול, אז בואו רגע נשנה את הצבע שלו, שימו לב לאן אני הולך לפה, לחצתי פה למטה בעצם, אתם רואים? אז הוא פותח לי את ההגדרות של ה-EMA, אני בא לכאן, יש לי את העינית, אני יכול להסיר אותו מהגרף או להחזיר אותו, וכאן יש את ההגדרות. אז אם אני רוצה שהצבע של הממוצע נע 200 יהיה בצבע אחר, משהו יותר בוהק, לדוגמה נעשה אותו בצבע צהוב, סבבה? אז עכשיו זה הרבה יותר נוח. שימו לב, יש סוחרי סווינג, שאומרים, תקשיב, ברגע שהמחיר יתרחק מדי מהממוצע נע 200, והוא מתחיל לחזור לכיוונו, זה מה שיקרה רוב הפעמים, המחיר נוטה תמיד לחזור כמה שיותר לממוצעים, לאזור של 50, של 100, כאשר המחיר חוזר לאזור ממוצע נע של 200, זה מעיד על תיקון גדול בשוק, או בפרט במניה הזאת. אז בלי קשר כרגע S&P מתקן ברגעים אלה, אבל שימו לב איך המחיר ירד, מ-64 דולר, הוא ירד עד ל-35 דולר, מדובר פה על ירידה של 44%, שזה מטורף, מי שנכנס כאן לשורט הוא מורווח כאן 44%, שימו לב, כמעט נגע בממוצע נע 200 והתחיל לעלות. סוחר סווינג שאומר, תשמע, בשבילי זה מספיק, אני נכנס כאן לעסקה. אתם מבינים? עכשיו עסקה מכאן לכאן זה רווח של 21%. מה רע ב-21%? זה מטורף, תוך כמה זמן? 1, 2, 3, בערך תוך שבוע וקצת, 21% על מניה כמו רובינהוד, זה מטורף. וכל זה, בזכות הממוצע נע 200 שהמחיר חזר אליו, ולרוב זה מעיד על כך שהמחיר בעצם נוגע בממוצע, משמש אותו כתמיכה, ומשם הוא יכול להתחיל לעלות. עכשיו כמובן שיש את המקרה הנורא מכל, קוראים לו צלב המוות אם אני לא טועה, שזה בעצם מצב שהמחיר חותך את הממוצע נע 200, ואז משם כבר יכולים להבין שככל הנראה מתחילה מגמת ירידה. בואו נסתכל על דוגמה, נלך למניה שחוותה איזושהי מכה, לדוגמה AMD. שימו לב. בואו נסיר רגע את כל הסרטוטים, רק שנייה, שלא יהיה לנו בלגן בעין. זה הגרף של מניית AMD. שימו לב שהיא הייתה פעם במגמת עלייה, ב-2023 עד 2024 היא הייתה במגמת עלייה, כל פעם הממוצע נע 20 שימש אותה כתמיכה, מחיר הולך, חוזר אליו, מי שנכנס פה ללונג מרוויח, עוד הפעם תמיכה,
עוד הפעם פה תמיכה, שימו לב שפה הוא קצת נשבר אבל ישר חזר לתלם, ופה הוא הגיע לשיא כל הזמנים, $226, ומשם התחילה ירידה. עכשיו שימו לב מה קרה, המחיר ירד, פרץ את ה-20, עכשיו ה-20 משמש אותו כהתנגדות, נכון? חטף פה התנגדות מה-20, פרץ את ה-50 שזה הכתום, יורד ויורד, פרץ את ה-100, שימו לב, וה-100 משמש אותו עכשיו גם כן כהתנגדות, ירד עוד הפעם, מנסה פה לעלות, שימו לב, פה הוא ממש בדשדוש, שימו לב איך הם ממש מתלפים אחד בשני, פה התחיל הסוג של עלייה, הוא כאילו התחיל פה ממש מגמת עלייה, תנועה עולה, לאו דווקא מגמה, אבל שוב פעם המחיר נשבר, אפשר לראות פה תקופה ארוכה מאוד שהמחיר מדשדש, בגלל זה אני גם לא רוצה להתעכב עליו, שימו לב מה קורה כאן בנקודה הזאת, המחיר שובר עוד הפעם מתחת, ושימו לב לממוצע נע 200, הצהוב שנמצא כאן, מעל בעצם יש כאן את המצב שנקרא צלב המוות, כי כאילו המחיר חותך את הממוצע נע 200, ומתחילה מגמת ירידה מאוד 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 רצינית, שימו לב עכשיו איך הממוצע נע 20 התהפך, עכשיו הוא מלמטה, והוא עכשיו משמש את המניה כתמיכה. עכשיו כמובן שאתם יכולים להשתמש בזה גם בטווח יומי יותר, לדוגמה גרף רבע שעתי, בואו נסתכל פה על הגרף הרבע שעתי, שימו לב מה קורה כאן, לדוגמה ביום המסחר הזה, כל זה שלב הפרה-מרקט, כל האזור הצהוב, סבבה, המחיר פתח בירידה, עשה סוג של מניפולציה, הגיע עד לממוצע נע 200, עכשיו שימו לב שזה גרף של רבע שעה, זה אומר כלומר 200 נרות של רבע שעה האחרונים, אז בעצם הוא לוקח את הממוצע שלהם, והמחיר מתחיל לטפס, פה אתם רואים שהמחיר ממש עולה מעל כל הממוצעים, זה מעיד על קנייה חזקה, אחלה של אינדיקציה, אז המחיר מתחיל לעלות, יכולתם להיכנס פה לעסקה יומית לדוגמה. עכשיו מעבר לכך, איזה עוד אינדיקטור אני מאוד אוהב על הגרף, אני גם עשיתי עליו סרטון, אם אתם לא ראיתם אותו אז תיכנסו לסרטון של ווליום מסחר, ווליום מסחר זה אינדיקטור בפני עצמו, גם אותו אתם יכולים להוסיף דרך אינדיקטורים, יש לכם אותו פה, ווליום נפח מסחר, ובעצם מתווסף לכם הווליום, אתם רוצים לראות מה כמות המניות שמחליפות ידיים, סבבה? זהו בגדול, זה כל מה שרציתי לדבר איתכם בשיעור הזה, דיברנו בעצם על אינדיקטורים, הבנו מה הם, זה חלק כמובן מכל הקורס המטורף שיש לכם פה ביוטיוב שלי, דיברנו על ממוצעים נעים, EMA, Exponential Moving Average באנגלית, דיברנו על הממוצע 20, 50, 100 ו-200, הבנו בדיוק בתור מה זה ישמש אותנו כסוחרים, כתמיכה, כהתנגדות, דיברנו גם על צלב המוות וגם דיברנו קצת על ווליום מסחר, שזה גם אינדיקטור בפני עצמו, שימו לב, יש לכם קהילת סוחרים שלי, קהילה מטורפת, תיכנסו אליה, יש לכם לינק בתיאור של הסרטון, ותשימו סאב לערוץ, תפסיקו לוותר לעצמכם, תתחילו ללמוד מסחר, תנו בראש, ביי.